כל חי תמיד איתי, ואני רוצה לומר הבוקר שלום ובוקר טוב לחווה שמילוביץ, שהיא מטפלת פרטנית וזוגית, מייסדת האקדמיה לפסיכולוגיה יהודית, סולותרפי. בוקר טוב חווה. בוקר טוב. בוקר אור, ורק בשורות טובות בעזרת השם. ואנחנו היום מדברים על ריפוי ארבעת הקשרים. אז קודם כל, מה זה? סקרנת הבוקר? ואיך אנחנו יכולים להיעזר בריפוי הזה? כן, זה באמת בדיוק הנושא של הקורס שאני אפתח השנה הזו, והחלטתי בגלל המצב גם שקורה, באמת להתייחס לריפוי בארבעת הקשרים, בעצם החשובים ביותר. שזה מדובר על הקשר שלי עם עצמי, זאת אומרת, איך אני מתייחסת אליי, זה מערכת יחסים החשובה ביותר, זה הטיפול בעצמי ברובד הגופני, הנפשי, הרוחני, מערכת יחסים שהיא השורש לכל שאר מערכות היחסים בחיים שלנו. ברגע שאנחנו נרפא את המערכת יחסים שלנו עם עצמנו, אז ממילא כל מערכות יחסים שלנו יהיו אחרות לגמרי ושונות. אז זה בעצם עבודה שאני מזמינה את כולנו להתחיל להיות מודעות אליה. זאת אומרת, למשל, ללמד את עצמך, לקבל את כל חלקי האישיות שלך, לאהוב את כל החלקים האלה, להיות שותפה טובה ביותר לעצמך. זאת אומרת, לא רק לחפש מישהו חיצוני שהוא זה שיתמוך בי, אלא ממש ללמוד לעשות לעצמך טוב. ואולי לא, לא לנסות כל היום רק לחשוב איפה אני לא בסדר, או איפה אני לא מספיק, אלא להפך, לקבל איפה אני כן. זה ממש להיות נדיבה לעצמך, ככה אני קוראת לזה. זאת אומרת, לפתח איזשהו שריר כזה, כי כמו שאנחנו בעצם רוצות כל הזמן שיהיה לנו כזה עם זוג ושותף, והילדים שככה יאהבו אותנו ויפרגנו לנו, ויהיו באמת במקום של לקיחת אחריות על האושר שלנו, אז בגלל זה אנחנו באמת לקחות אחריות, להיות אנחנו נדיבות לעצמנו. שזה גם אומר, לא רק לתת לעצמי, זה גם להיות מודעת לשפע שנמצא בתוכי. כי כל אחת היא מלאה מלאה בשפע, ובאמת העין הזאת השבילית, כמו שאת אומרת, הביקורתית, היא לא מאפשרת לנו לראות את השפע שנמצא בתוכנו. ואז אנחנו נמצאות מין צמצום כזה. אז באמת יותר, אני קוראת לזה לעבור לעין של החסד, כאילו להיות במין באמת אהבה והערכה עמוקה למי שאת עכשיו, ללא שום תנאים, להיות קשובה ללב שלך, לקולות המפנימיים והעמוקים בתוכך. בקיצור, צאי לכוס קפה עם עצמך ותזכרי מיד. ממש. וזה גם אומר להיות נאמנה לעצמך, להשתחרר מרחמים עצמיים, כן, זה גם קורבנות, כן, ולהתחבר לחמלה עצמית. שבעצם חמלה עצמית זה אומר שאת רואה את הכאב שלך, ואת נאמנה לעצמך להשתחרר מהמקום הזה. זאת אומרת, את רואה, כמו שאדם סובל ואת אומרת, אני רוצה לעזור לו, אז ככה ממש, אני רוצה לעזור לעצמי. זה באמת המקום הזה של הקשר שלך עם עצמך, שהוא בעצם השורש לשאר הקשרים שאני אדבר עליהם עכשיו. הריפוי, כן, אמרנו זה ארבעת הקשרים. אז הקשר הבא, זה בעצם הקשר עם הבורא. וגם שם אני מזמינה כל אישה להיפתח, ליצור קשר ממש אישי, פנימי, אינטימי, יומיומי עם הקדוש ברוך הוא. עם הכל יכול, הרחמן, המיטיב, האוהב ללא תנאי, המקשיב עם אינסוף סבלנות עבורך, שמכיר אותך הכי טוב בעולם. והוא בקשר אישי איתך, קשר אישי עם הקדוש ברוך הוא, הוא ממש מקור ריפוי כל הקשרים, שזה בעצם גם הקשר עם עצמך. לפעמים שאישה באה אליי והיא ממש לא אוהבת את עצמה, והצינור הזה הוא חסום לה, אז אני אומרת לה, אוקיי, אז בואי נקבל את זה מהבורא. כאילו בואי נפתח כל יום מה שתרגל את זה, שהשם יתברך אוהב אותך כמו שעה בדיוק ללא תנאי, וברגע שאת פותחת את הלב שלך מחדש לתת אמון באהבה הזאת, ופנימה אותו לתוכך, אז זה גורם לך גם לאהוב את עצמך. כי בסופו של דבר, אם השם אוהב אותי, אז מי אני שאני לא אוהב את עצמי? כאילו, הוא זה ש... יפה. כן, הוא זה שברא ויצר אותי. ומחליט להחזיר לי כל יום את הנשמה. בדיוק, מתוך אמון. סומך עליי, כן. בדיוק, מתוך אמון.
אז זהו, אז מתוך זה שאנחנו גם לוקחות אחריות, ואני ממליצה לכל אישה ממש לתרגל את הנקרות לתציבת נוח, ממש כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כידיד נפש, לא דווקא כמישהו שעכשיו גוזר עליי כל מיני גזירות, ומעניש אותי בכל מיני אנשים, אלא ממש ידיד נפש שמשגיח עליי ואוהב אותי ומרחם עליי, ואני משתפת אותו בכל מה שעובר עליי, באמת מתוך אמון. אז באמת זה יוצר ריפוי עמוק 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 בכלל, גם מעבר לבורא, זה הקשר הבא, זה בעצם הקשר שלי עם הבריאה, כאילו בעצם עם מסלול החיים שלי. כן, כל אחת בעצם עברה בחיים שלה את המסלול חיים, עוברת את המסלול חיים. והרבה פעמים יש לנו התנגדויות, כאילו למה? למה אני הייתי צריכה לעבור את זה? למה ההנהגה של הבריאה דווקא הביאה לי את הניסיונות הקשים האלה ואת הגרים האלה, שנראה לי שזה מיותר, נראה לי שזה לא משהו שהייתי רוצה אותו. אם הייתי יכולה, הייתי מוחקת את זה מההיסטוריה של החיים שלי. ופה, ככל שאנחנו נהיה בהתנגדות אפילו לטראומות שחווינו, זה יכול להיות גם טראומות שכל אחת מאיתנו עברה, או נקרא לזה הסתר פנים, כביכול, שהשם יתברך הסתיר פניו ממני. אם אני לא חיה את זה בשלום, אז אני עוד פעם בעמדה של קורבנות. כאילו, בעצם, אני מסכנה, עברו עליי כאלה חיים קשים, ואני מרגישה את עצמי פסיבית לעומת הדבר הזה. ברגע שאנחנו עושים שלום עם המסלול חיים שלנו, והנהגת הבריאה איתנו, בעצם זה על ההשגחה הפרטית שיש עליי. כאילו, זה בעצם ההשגחה הפרטית שהייתה עליי. ואני רוצה לתת אמון שגם כל הדברים הקשים מאוד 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 שעברתי, או שאני עוברת עכשיו, זה תומן בתוכו איזושהי ברכה ברובד הנשמתי. איזשהו... גם אם אני לא מבינה את זה כרגע. ואני לא תמיד מבינה, לא בכלל, אפילו לפעמים לא מבינה. דרך אגב, ראינו את זה בפרשה ממש עכשיו, פרשת ועירה, הקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם אבינו, עד הפרשה הזו, מהפרשה הזו ועלה, בעצם לא מובא שוב פעם התגלות של הבורא אל אברהם, וזה היה פרשת העקדה, ששם זה הקושי הכי גדול, זה הניסיון העשירי הכי גדול, ובעצם זה מלמד אותנו שדווקא בזמן הניסיונות הקשים, הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו, וזה הברכה שתמונה בכל קושי שאנחנו עוברים, וברגע שאנחנו מחליטות, לא להתנגד, אלא להתאחד עם ההשגחה, ולהיפתח, ללמוד את כל השיעורים שהיא באה ללמד אותי, אז אני מתחילה להרגיש הרבה יותר אקטיבית, הרבה יותר בוחרת, הרבה יותר חופשייה, ושותפה לבורא ביצירת המציאות החיים שלי. ודבר אחרון, הקשר הרביעי, כן, הרביעי והאחרון. הרביעי, שהוא הכי רלוונטי לנו ליום יום, שזה בעצם מערכות יחסים, הקשר שלנו עם הבוראים. השבוע, בעזרת השם, אנחנו נעשה ביום רביעי גם כנס בזום, שאני רוצה לזה את כולם, בשמחה ביום רביעי בערב. ואני מבינה שזה כנס חינמי. זה גם עוד חינם, אנחנו יכולות לרפא את הקשר שלנו עם הברואים, עם מערכות יחסים, שזה אומר בעצם גם זוגיות, גם ערות, גם בכלל. אנחנו יודעות את זה, שברגע שהמערכות יחסים שלנו בחיים הם לא מיטיבות, זה מקווץ אותנו, זה גורם לנו המון המון מגנוני הגנה, וכמובן, אנחנו לא מצליחות להיות בשמחה. אז יש לנו שם עבודה, גם איך לנקות רגשות שליליים ממערכות יחסים, איך ליצור את התמיכה והסביבה תומכת, כן, מזינה. איך אני בעצם יוצרת שינוי משמעותי בתוך מערכות יחסים, ששם אני יכולה בעצם לבטא את האהבה שלי, גם להיות במקום שאני יכולה לאהוב, וגם במקום שאני יכולה להיות מאהבת, ממקום כזה של קיובה ואינטימית אמיתית. זה דורש הפעלת שרירים מאוד מיוחדים, שגם אני חושבת שאנחנו מתאמנים בהם כשאנחנו מדברות עם הבורא, למשל בחנות, שאנחנו משתפות אותו במה שעובר עלינו. זה גם איזושהי הכנה לדיבור כנה ואינטימי עם הזולת. אז נגיד, זה ממש אני אתן כלים ביום רביעי הקרוב בערב, ומי שתרצה ממש מוזמנת להצטרף. אז אולי באמת קצת טכני, איך מי שבאמת רוצה להצטרף ולשמוע ולהשתתף בכנס הזה, כנס חינמי בזום, איך עושים את זה טכנית?
אז טכנית יש לנו מספר טלפון שאפשר להירשם שהוא גם בוואטסאפ, מי שרוצה, שזה 072-338-6980. כן. ויש לנו גם אפשר בגוגל לכתוב חווה שמילוביץ' להיכנס לאתר דרך הדף הבית, אפשר גם להירשם לקורס הזה החינמי, זה קורס התנסות. בעצם זה 4 מפגשים, אבל עכשיו זה נפגש על הריפוי שלנו עם הזולת, שזה... זה הכי משמעותי שמשפיע לנו על היום-יום, אנחנו נשמעים את זה. כן. טוב, מרתק, כמו תמיד, תמיד את מרתקת, וככה מכמה זומים שזכיתי להשתתף, באמת תמיד כל כך עם העשיר וכל כך הרבה תובנות, אז הנה, המלצה, ממליצה בחום. יום רביעי בערב, את אומרת, כן. כדאי לרשם מראש, כי בסוף תת מספר המקומות הוא באמת מוגבל. אז... כן, בטח. כן, אז חווה שמילוביץ, מטפלת פרטנית וזוגית, מייסדת האקדמיה לפסיכולוגיה יהודית, סול תרפי, תודה רבה על הדברים האלה, ושנשמע באמת רק כבשורות טובות. תודה, חווה. באהבה רבה, שנזכה לריפוי בכל הרבדים. אמן, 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 אמן.